שלום לכם, נשים יקרות, אנחנו כאן בטיפ היומי לפני פסח, כנאמר, שמחה רבה, אביב הגיע פסח בא. אם השיר הזה מעורר בך צמרמורת ועצבים, תישארי איתי. אם את רואה אישה שלידך שרה את השיר הזה בחדווה רבה, סימן שהיא הולכת להתארח בבית מלון, נתקי אותה מהחיים שלך. כנאמר, אוי לשכן ואוי לרשע ואוי לשכנו. עכשיו אני רוצה לדבר אלייך, אישה לחוצה יקרה עם בעיות של OCD. למה את בלחץ מפסח? התורה שלנו לא רוצה לתת לנו מצוות שיעצבנו אותנו. הכל בראש, הכל בראש, וגם בהלכה. הרי ידוע הפסוק הנפלא שאנחנו אומרות בערב פסח, הרי זה כל החמץ שברשותי כעפרה דערה. אז פשוט תתעלי בפסוק הזה, תגידי אותו כמה פעמים, והחמץ איננו יהיה ברשותך. אז קודם כל תלחצי, את לא חייבת כלום לאף אחד, רק לעצמך. הפסח נועד לפנימיות שלנו, הרי ידוע שהמצה היא סמל של ענווה, והחמץ הוא סמל של גאווה. אז בואו נוציא את הגאווה מתוכנו, הרי ידוע שכל מה שאנחנו רואים אצל האחר נמצא בתוכנו. הזולת הוא הראי, את רואה שהיא ככה, סימן שגם לך יש קצת ככה. את רואה שהיא ככה, סימן שגם את ככה. אז קודם כל ננקה רגשות שליליים מליבנו, נודה לאנשים שמסביבנו, תתקשרי לחמותך, תגידי לה כמה היא מקסימה וכמה היא נהדרת, תגידי לה תודה רבה על הבעל שנתן לך שלא עושה כלום, תתקשרי לגיסתך החצופה שלא עשתה כלום בסעודת פורים והגיעה עם לק ג'ל ברוד, ותגידי לה כמה אווירה של יופי והתחדשות היא מביאה סביבה. תתקשרי לשכנה המלאונה שלך שעשתה עכשיו כביסה של אקונומיקה וטפטפה לכביסה הכהה שלי ויצרה לי קולקציה מיוחדת שלא יראה בשום חנות. תנקי את הלב שלך, ואחרי שלב שלך יהיה נקי ומשוחרר, תקני לעצמך קצת שופינג, תמלאי את הלב שלך חזרה באהבה עצמית, תקני עוד דברים מיותרים שלא תצטרכי בעוד שנה, תקני, תפרגני לעצמך, ואם אין לך מקום בבית, זה הזמן לזרוק בנות, ניקיון אמיתי כולל זריקה טובה. תחי את הארון שלך, כל מה שלבא לא לבד בשנה האחרונה, זרקי. כל מה ששמרת לעצמך מהתקופה שהיית פגית, תזרקי, זה לא יעלה עלייך. כל הקרוקס הישנות, כל הנעלי עקב שעושה לך מצפון שאת כבר לא עולה עליהם, זרקי. כל הפליימוביל שלא קשורים אחד לשני, זה קבאי, זה מטוס, זרקי, הם לא יתחברו לעולם, זרקי. כל הבובות ברבה שלא תופסות נפח ומלא אבק, זרקו, ילדים, זרקו בית, זרקו את הכל, זרקו את הנכדים, זרקו את כל מה שיש לכם. חוץ מכיסא, שולחן ובני אדם, זרקו את הכל. תקבלו בית חדש, בית נקי. העיקר שתהיו ללא גאווה, תהיו מצה, תהיו שלמות עם עצמכם. אז אני כבר מוכנה לפסח, כפי שאתן רואות, רק נשאר לי כמה דברים לזרוק. זהו, אז שיהיה לכולנו פסח שמח וכשר. תודה.